אני אקח דוגמה של פרח פורח, אם אתה רואה שהוא מעצמו, זה לא תלוי בו, אז אם אני זה הפרח, אז הגדילה שלי לא תלויה בי, ההבנה שלי לא תלויה בי. למה מעצמו? כאילו, איך הגעת שזה לא מעצמו? חכה. את הולכת ברחוב, ואת שואלת את עצמך איך אני יכולה לפרוח. לעצמך, איך אני יכולה לפרוח, איזה. ואז פתאום את רואה פרח שפורח. מה זאת אומרת? רגע, הפרח הזה פורח מעצמו, נכון? הוא לא עושה משהו, נראה לי. הוא, אם לא יורידו לו, אם לא היה לו גשם זה, הוא לא היה פורח. נכון? נניח. עכשיו, נניח שזה נכון, מה זה מלמד אותך? מה זה גורם לך? זה גורם לך להסתכל על עצמך, להגיד, רגע, אולי זה לא תלוי בי. זאת אומרת, ההתבוננות שלך על הפרח שנראה לך שהוא פורח מעצמו, היא מהירה אצלך את המחשבה לבדוק, אולי גם מה שנדמה לי שאני מתקדמת זה לא תלוי בי. אבל זה לא בהכרח לא נכון. אבל הכוונה היא שבאמצעות ההתבוננות שלך על זה שזה קורה מעצמו, בלי מאמץ, זה גורם לך לשאול, רגע, אולי גם אני בכלל פרח שפורח מעצמו, וזה תלוי במה שיקרה לי, אולי זה בכלל לא תלוי בי, אולי אם ישפחו עליי מלא גשם, מבינה? אבל מצד שני, את חובה שיש לך בחירה, נכון? כן. עכשיו תסתכלי, הפרח... נגיד שהוא פורח מעצמו, אבל במה זה תלוי? בגשם, שמש, נכון? זרו אותו. כן, אבל לך יש בחירה. מה זה אומר בחירה? את יכולה להגיד, אוקיי, כדי שאני אפרח, אני צריכה גשם, שמש, רוח. מה הם עבורי הגשם והרוח? הספר, השכל. אז אני אלך למקום שיש בו אקלים יותר טוב. אז זה תלוי בי לקרוא? לא, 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 לא. אני רק רציתי להגיד לך... זה שאלה אחרת, אני רק רציתי להגיד לך שמהפרח אתה יכול ללמוד כל מיני דברים. דבר ראשון, אתה יכול לשאול את עצמך, רגע, אולי זה לא תלוי בי, כמו שהפרח נראה לי שזה לא תלוי בו, אולי גם זה לא תלוי בי, זה התבוננות אחת. אבל התבוננות שנייה אתה יכול להגיד, רגע, כמו שהפרח יש לו דברים שמגדלים אותו, אז אולי אני מרגישה שיש לי בחירה, אז אני אלך למקום שבו יש יותר גשם, יותר שכל, יותר דברים כאלה. הבנו את זה?